הרגשה פצעה בגלגלים וסירב להסיעה לבית חולים כי חשש מזהם את המכונית רצח אין בסיס מי מי אשר בדלת שרצחה את בסיסמית האחות אשר אמרה כפואת פנים מצטערת הכניסה רק ללבנים נא לצאת לו מן הדלת הקדמית היא רצחה את בסיסמית מי מי אלי מי רצח את בסיסמית מי רצח את בסיסמית אשר עמד שם על הסף וראה אותה גוססת מול עיניו ואמר פועל ניסה לשוק כושית הוא רצח את בסיס מי מי לכולנו שרה היא בדם ליבה אך הנחנו לה לגמור כמו כלבה וגם אנו אשמים להיות תמיד במותה של